שים משן. שמרת. אלון, בסוף בכפיים גם תשים משן. בסדר? סצנה אחד. אין לי. אה, אני מפרק כמעט הכל, ואז יש לי... אפשר להריץ? אני רץ. סצנה אחד, שוט אחד, טייק שש. תרים יותר לפנים. קובץ סאונד, 95. תרים יותר לפנים. ושוב. זהו. קלאפ. סצנה אחד, מה אתך? סצנה אחד, שוט אחד, טייק שש. קובץ סאונד, 95. תעשה חצי צעד שמאלה שלך. יפה, זה טיפ טיפה אליי. אוקיי, סט. אקשן? ואין לי יהודי עיניים. אין לי יהודי ידיים. איברים, צורה, חושים, מאוויים, רגשות. ולא כמו נוצרי מאותו הלחם הוא אוכל. באותם חלי נשק הוא נפצע, מאותן מחלות הוא מתייסר, באותן מה... בום... פו... בלי... קאד, מיכאל, לך הצידה, תפרוק את זה. זה מאחרי הקלעים.